אנשים חפרי מנוע, שלום לקבוצה. שלום לעם הנבחר. טוב, בוא נראה מה הולך פה. נראה לאן נגיע, לאן נתפתח. אנשים חפרי מנוע. שלום לקבוצה. יצא לי פה יום אחד שיר, סתם מנגינה עלתה לי בראש, למה שאנחנו קוראים ביום שבת, בבוגר, בשחרית. בואו נעלה את המנגינה הזאת, נשאיר אותה. רק פה נראה מה עושים בו. תייק חברים, לא צריך לתייק חברים. נביא את זה. יופי. בואו נשאיר את השיר, עלה לי ככה לראש. ואנחנו אומרים את הפזמון, את ה... אומר את זה, השליח ציבור לפני התפילת שמע, אחרי ברוך הוא. בוא נראה איזה מנגינה יפה עלתה לי. אל אדון על כל המעשים, ברוך הוא מבורך ומכל הנשמה, גדול וטוב ומלא עולם. דעת ותבונה סובבים אותו, המתגאה על חיות בקודש, ונהדר בכבוד המרכבה, נחות ומישור לפני כיסו, חסד רחמים מלא כבודו, טובים מאוד שבם אלוהינו, יתרם בדעת בבינה ובהשכל, כוח וגבורה, נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו ומפליגים נוגה, נאה זיבם בכל העולם, מחים בסתם ססים במועם, עושים בימה רצון קונם, פאר וכבוד נותנים לשמו, צהלה ורדנה, לזכר מלכותו, קרא לשמש ויזרחו, אהב והשכין צורת הלבונה, שבהינו לו כל זבמם, תפארת וגדולה, סרבים ואופנים וחיות הקודש. יש פה דבר מעניין, באמת מעניין אותי, שאנחנו אומרים את זה בבוגר, בשחרית של שבת, מלאים זיו ומפיקים נוגה. איך שאני שומע את זה, אני נזכר בנרצחים זיו ונוגה, שנרצחו בשומרון על ידי המחבל הארור. מלאים זיו ומפיקים נוגה. השתבח שמו לעד. כמה סודות, כמה דברים. בעזרת השם, מעט מהחושך, מעט מהאור מגרש הרבה מהחושך. בעזרת השם שהנר הזה יהיה לנו לאור עולם. ושלמו ימי אבלי. בעזרת השם יהיה לנו לאור. תאמרו על מה שאתם רוצים, שאלו שאלות. אם נצליח לענות נענה, לא נצליח לא נענה.
מה עכשיו אני צריך לראות? מה יש לנו היום ט"ו בשבט? ט"ו בשבט הגיע חג לילה, זה הילולה, של מי הילולה הזאתי? לא, בקושי רואים. יו? מה זה, בקושי רואים? מה אני כבר אגיד? לא מכיר אותו, מורי מנשה יונה. מה עוד הוא כותב פה? ראש השנה לאילנות שובבים. האם הוא מפתיר, מה הוא... פטירת המרשם. וואי וואי, מה אין לי דעי המרשם. עכשיו נגיחי קצת, בואו נקרא משהו. יש פה תיקוני הזוהר, יש פה מנחת יהודה של ה... של התימנים, של מורי ג'יספן ובניו, זיע, יש לי את הזוהר הקדוש פה, יש לי אהבת חיים, יש לי פה מה זה זה? זוהר על התהילים, תירת חלומות, יש לי פה עזיאל המלאך, יש לי פה, קוראים לספר הזה, מדרש תנחומה, כמה יש לי. כל הספרים פה מולי, מסביבי, השתבח והתרשמו, כי אני צריך לפעמים לעזור לאנשים, אני נעזר בספרים. יש פה הרבה מה לקרוא. ספר ישיר חוכמה זה שלוש חלקים, את הראשון. קניתי אותו בשנת... לא זוכר. באיזה שנה קניתי אותו? 1997. ועד היום רק את הראשון עוד לא גמרתי. ערב טוב, איש יקר. ועד היום את הראשון זה מאוד קשה. זה... אם אתם נכנסים ליוטיוב, מלמדים ראשית חוכמה הקדוש, אבל שם הם מלמדים לפי, יש אחד שמלמד לפי פרשת השבוע, אבל זה לא נכון, זה טעות, כי ספר ראשית חוכמה זה שערים, זה שלושה חלקים, חלק א', שער היראה, שער הערבה, שער התשובה, חלק ב', שער הקדושה, שער הענווה, חלק ג' נורת המאור, תוצאות חיים, קונגרס, מפתחות. יש פה דברים כל כך עמוקים מהזוהר, הוא מפרש את כל הזוהר, במיוחד את הזוהר הקדוש, והוא מביא גם מהרמב"ם, מגמרא, מכל מיני, רק את הראשון. עכשיו אמרו לי תלמידים של רבנו, נחמן מאומן, הוא למד אותם 300 פעם, חלק אמרו 400 פעם. רק שתבינו איזה איש ענק הוא היה, נחמן מאומן. אבל הגדול מכולם היה תנא אלוקי הקדוש מורי שמעון בר יוחאי, זיע. הוא היה בא לי בחלום, וכמה פעמים, וכל פעם שאומרים לי בוא לאומן, הוא מתגלה אליי בחלום, הוא אומר לי, אתה, גם לא בחלום, גם דרכים שאני לא יודע איך להסביר אותם, הוא אומר לי, אתה אצלי בראש השנה. הייתי כל ראש השנה בשבועות הולך אליו, בהילולה, בגלל שאני מטפל באמא שלי, אז אני כבר לא יכול ללכת, אז בהילולה, אני עושה מאמצים להגיע, משתדל להגיע, לפחות בהילולה. רק לראות את המראות, מה שהולך שם, זה... אבל הוא היה
ענק שבענקים, ממית ומחיים מתים, תלמידו של מורי עקיבא דיה, ועוד תלמידו של בן גרים. מורי עקיבא היה בן גרים. יאללה, איזה חכמים היו לנו. תמיד אני יושב וחושב וחושב על כל מה שקורה פה. ואני לפעמים רואה, בלי להגיד שמות, אנשים אומרים על המור ההוא, זה איש אלוהי. ואני אומר לעצמי, מה אחרה, השתגעו כבר לגמרי, הפכו אותו לאיש אלוהי. ורק מלראות את הדברים שהם עושים, לא איש אלוהי ולא שום דבר. פעם אחת באו לי אנשים וקראו לי כבוד הרב, צדיק, אמרתי להם אני לא רב ולא צדיק, אולי מורי בשביל הכבוד. והוצאתי על זה סרטון בדף תורת אש לפני שנים. לא לקרוא לי רב, לא כלום, ביקשתי. אתם יודעים מה זה איש אלוהי? איש אלוהי צריך להיות ירא שמיים אמיתי. קודם כל, לא להתעסק בפוליטיקה, לא להתעסק בשטויות, לא לפקוט לאנשים, לא לשקר אנשים. זה חייב. אני אתן לכם דוגמה, מי היה איש אלוהי? המשמש. לפני כמה זמן היה הילולה שלו. מי זה המשמש? מורי. מורי, המשמש היה מורי, מורי שלום, מזרחי שרעבי. הוא היה איש אלוהי ענק שבענקים. כשהוא היה בתימן, מה הוא היה עושה? היה רושם את הוא, ומורי אבא שולם שבזי, ומורי מרדכי שרעבי זיע, כל אלה היו רושמים את שם המפורש על היד, טסים באוויר כל שישי לכותל, מתפללים וחוזרים. אף אחד לא רואה, אף אחד לא מרגיש, אף אחד לא שום דבר. זה דברים ש... זה נקרא איש אלוהי. ולא רק זה, עוד אמר המשמש. איך הוא הגיע בכלל שכל... לייסד את כל ישיבת נער שלום. הוא מספר ככה מורנו הגאון זמיר כהן. הוא היה בישיבה, והיה שם ראש ישיבה. אמן סלע, רק השם, רק הוא היה בישיבה, והיה שם ראש ישיבה. והראש ישיבה היה נותן שאלות לתלמידים, והיה מבקש תשובות, אף אחד לא יכול לענות. ומורי, והמשמש, מורי שלום מזרחי שרעבי, היה מביא לו תשובה על פתק. בלי שם, בלי כלום, ככה זה היה בתימן. בתימן לא אהבו להתגעות, היו כאלה צנועים, פשוטים. והוא רואה פתאום, אף אחד לא ענה על התשובה, אבל פתק עם התשובה. התחיל לחקור, וזה אמר, אני רוצה עכשיו פה, מצווה על זה שהיה פה, שנותן את התשובות, שיתגלה. והוא התגלה. ואמר, ככה אומר מורי זמר כהן, ואמר, אם יש אחד יותר חכם ממני, הוא צריך להיות ראש הישיבה, ומינה אותו לראש הישיבה, ואז נהיה ישיבת נער שלום. השם, מורי שלום מזרחי שרעבי. ואני אספר לכם, אם אתם רוצים לדעת מי הבחור, אז תיכנסו לדף תורת אש, יש שם תמונה שלו, לא מזמן אשתו נפטרה, קוראים לו יהושע סעדיה, מורי יהושע סעדיה, תראו אותו.
הוא אומר לי כל הזמן, הוא אומר לי, תקשיב, אני תמיד חושב, הנה, אני מת, אבל אני חי. הוא אומר לי, בגלל מורי שרבי. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, אני שהייתי צעיר, כל שנה דואג לאוטובוס, לוקח אנשים ועושה לו את ההילולה. תפילות, מה שצריך. אולי בגלל זה הזכות שלי הוא נותן לי ככה, לחיות. אני חושב, הנה, הוא נותן לי לחיות. יום אחד אני הולך ברחוב, אני רואה פתאום את אשתו עם העוזרת שלה. הבן אדם כבר אולי בן 100. הוא אומר לי את הגיל שלו, אמרתי לו, תקשיב, לא יכול להיות שאתה בגיל כזה, אתה הרי בתימן לא היה רישומים. הוא אומר, אני אומר לך. אמרתי לו, לא יכול להיות. על השכן שלך, שמתפלל איתנו בבית כנסת ביחד, בגיל כזה. מה, אתה יותר צעיר ממנו? אז הוא אומר, טוב, אז אולי אני לא יודע. אמרתי, אין כזה דבר, זה לא מדויק. כשבאתם נתנו לכם גיל, לא מדויק. ואז הוא אמר לי, תשיב, תבוא כל שבת בבוקר, בארבע לפני בוקר, תיקח אותי לבית כנסת. אמרתי לו, בלי נדר. והייתי הולך לקחת אותו, ויום אחד הוא אומר לי, כך, פתק. אמרתי לו, מה זה? הוא אומר, זה מצאתי בכיס. זה הבן שלי הביא לי איזה מהישיבה שלו, של מורי שרעבי. אז תקרא מה כתוב. מה אני קורא, מה כתוב, מה אני רואה. הוא היה ביחסים טובים עם מורי יעקב אבו חתיר הזיה, של המרוקן. וכל אחד היה בצד האחר. הם היו באים, וכל פעם שיש בעיות, שולחים שליחים ופותרים את הבעיות. אחד לשני. ופתאום באו זוג, כתוב ככה בפתק, למורי יעקב אבו חתירה, רוצים להתגרש. הוא אמר להם, תשמעו, תלכו לירושלים, לישיבה, לישיבת נהר שלום, מורי שרעבי, מה שהוא אומר לכם, זהו, שומעים לו, הכל בסדר. הלכו אליו, הכל בסדר, לא גירושים, לא כלום, ילדים, תענוג. אחר כך אני ממשיך לקרוא מה כתוב שם, כתוב שם שהוא היה בתימן, עוד רושם את שם המפורש, וטף באוויר. עד שיום אחד הוא רואה שהוא באוויר, אמא שלו מסתכלת עליו, פחד שנשמתה תעלה לשמיים, פחד מזה, הפסיק לעשות עם זה. ככה כתוב. אחר כך, שהוא הגיע לירושלים, אז מה עוד כתוב שם? כתוב שם שהיה איזה אחד עם אופנוע, היה כל הזמן רואה אותו עם התלמידים שלו הולך לבית כנסת. אמר, היום שישי ערב שבת, הם לא יגיעו לבית כנסת, אני נכנס בהם עם אופנוע. והוא בא, מחכה עם האופנוע על הדרך, והם עוברים, ופתאום הבן אדם מנסה להניע אופנוע. שום דבר, לא זה האופנוע, לא נדלע כלום, שום דבר. עכשיו, שימו לב, אני מוסיף כמה דברים בסיפור. אז לא היה כמו היום גריסטים וכל זה, אין כזה דבר. אין חילוצי. עכשיו לחזור עם האופנוע ברגל הביתה וזה. טוב. לוקח, לא הבין למה נתקע לו האופנוע, לא נדלק. מגיע לבית, יום ראשון. הולך לתקן את האופנוע. בודקים את האופנוע, שום דבר. שום דבר. לא מבינים, האופנוע תקין, הכל בסדר, אבל לא נדלק. מביאים מומחים לאופנועים, בודקים את האופנוע, בודקים, ולא מצליחים להבין מה קרה פה. למה לא נדלק האופנוע? הכל בסדר, לא צריך להעלות כלום, הכל מסודר, שמן, דלק, הכל, מה שצריך, לא עזר כלום. בסופו של דבר, הבן אדם התחיל
להתייאש, אמר, רגע, בוא נעשה חשבים. אמר, ורק בגלל שרציתי לפגוע באו. הרי בן אדם שלא שומר תורה ומצוות, לא מבין מה זה מורי, ומה זה אנשים קדושים, לא מבין, אמר, בטח, בגלל ההוא, נלך לבקש ממנו סליחה, אולי זה בגלל ההוא. הלך אליו, חיפש אותו, הגיע אליו, אמר, תשמע, אני רציתי לעשות לך משהו, אני רוצה לבקש ממך סליחה, אני מצטער על מה שקרה, ומבטיחה שלא יהיה עוד יותר דבר כזה. לא יחשוב לעשות רע לאף איש. אמר לו, בסדר, אין בעיה, אני סולח לך. חזר הביתה, מדליק את האופנוע, והאופנוע נדלק. מבסוט, נוסע איתו כל השבוע, איזה כיף לו, תענוג. מגיע יום שישי, לא נדלק האופנוע. הוא אומר, מה הולך פה? יום שישי הגיע ולא נדלק האופנוע, טוב, אתה יודע מה, אני הולך אליו עוד פעם. הלך אליו, אמר לו, סליחה, מורי, אבל סלחת לי, נדלק האופנוע, אני נוסע, אבל יום שישי לא רוצה לדלק. הוא אומר, יום שישי זה לקדוש ברוך הוא, אתה צריך להתחיל ללמוד תורה ולשמור שבת. ואז הוא למד אצל מורי שערבי, זה מדובר על לפני עשרות שנים. ואז התחיל ללמוד ונהפך למורי גדול בירושלים. איזה סיפורים אני שומע מאנשים, יואו יואו, השתבח שמו לעד. יש עוד משהו שלמדתי ממורי פתיחי בגאולי תימן, בגאולים. יש מושב גאולים, ואחריו זה משה, בעוד ישר זה מושב גאולי תימן. גאולים, אחרי פרדסיה, הייתי כותב אצלו גת, והוא שאל אותי שאלה. תראו, איזה יופי. אמר לי, למה אני הגעתי לגיל 85? 85 אני, יש לי אחות בת 100 מטפלת בזקנים, ואח שמתקרב לגיל 100. 90 ומשהו. תסביר לי איך הגענו לגילאים האלה. עכשיו שמיעו חידוש. אני אומר לו, איפה אני יודע? היה לכם בתימן, קודם כל עבדתם עד 11, אחרי זה באים הביתה, יושבים עם גת, לומדים תורה, חיים בפנן, אין כל הדברים האלה כמו פה. אבל זה אחרת, זה לא כמו פה. הוא אמר לי, לא נכון. אמרתי לו, מה לא נכון? הוא אמר לי, לא, יש משהו יותר שאתה לא מבין. אמרתי לו, נו, מה, תגיד, למה הגעתם לגילאים האלה? הוא אומר, שאנחנו נולדנו, אנחנו ינקנו מהאימא עד גיל 6. יש כאלה שאמרו לי 8. בחלב של האימא יש את מה שהבן צריך, הילדים צריכים, החיזוקים לגוף. ברגע שיונקים עד גיל 6, הגוף מקבל את החיזוקים החזקים שלו, והוא נהיה חזק. הוא מפתח דברים נגד מחלות ונגד זה. הוא אומר לי, תראה היום, זכרונו לברכה, הוא אומר לי, תראה היום, אנחנו מה? יונקים חודש, אחרי זה אומרים לחרטה ברטה, מטרנה. הכל שטויות, כימיקלים לגוף, עושים את הבן אדם. תראה, בן אדם היום בן 65, בין 70, יש כאלה שכבר בקושי זזים, כאלה רועדים בידיים. לא עלינו, רחם השם. אין כמו הטבעיות, לאכול דברים טבעיים, ולנוק עד גיל מאוחר. חלב אם זה חלב הכי בריא שיש. אני הייתי לוקח מאבא שלי, היה לאבא שלי זכרונו לברכה כבשים. הייתי צעיר, ילד בן 7, והייתי רועה צאן אבי. ומה הייתי עושה? היינו תופסים את הכבשה, הפועל הערבי מהשטחים, שתוחת לי את ה... חולב לי ישר לקוס, ואני במכה אחת שותה. עכשיו למה במכה אחת? שלא... כי ברגע שתוחתים חלב, חייבים להרתיח אותו.
אז מכה אחת כדי שלא, כי במכה אחת באים מלא חיידקים. שותה מהר מהכוס, כוס כזאת קטנה של הקפה, סוחט לי, ואני הייתי שותה במכה. איזה שניים, שלוש כוסות, איזה בריא, בריאות. היינו מביאים בוטנים לכבשים, הייתי מקלף אותם, אוכל אותם, לא חיים, לא מבושלים, זה בריא מאוד. בוטנים לא מבושלים, זה בריא מאוד. שקדים, לשים אותם כל הלילה, זה בריא מאוד. תמרים ואגוזי המלך, זה בריא מאוד לגוף. יש לנו אחד, הוא כבר בן 110, תימני, חי רק מתמרים ואגוזי המלך. לפעמים, פעם בכמה חודשים הוא אומר לי, אני אוכל קצת עוף, מרק תימני קצת, אבל אני רק מזה, בקושי שותה. אני אומר לו, בוא שתי מים, מה זה? הוא אומר, לא צריך. מה, ללכת לשירותים להוציא את זה? לא צריך. מים, כמה שפחות אומר, בין 110. פגשתי את הבן שלו. כי בתימן הרי לא היו רשומים, ואני מההורים שלי מעיראק, גם שם לא היו רשומים. ואמרתי לבן שלו, בן כמה אבא שלך? אמרת, תעשה חשבון. אז אמרתי, הוא אומר לי, בוא נעשה חשבון, עשינו חשבון לפי איך שהוא עלה לארץ, ויצא שהוא בן 110. תראו אותו, סרטון שלו, בדף תורת אש. מורי גוזי, הבן שלו היה 25 או 30 שנה שהוא ממשטרת כפר סבא. לא ידעתי. עד שהוא אמר לי. מה כתבו? השם ישמור אותך על הכבוד, על הזהות שאתה מזכה את הרבים. תודה לך, נשמה טובה. רציתי לרשום לך משהו בפרטי. אבל אם תעלי לך בתמונות, אני ארשום לך בעברת השם, משהו בפרטי. כאילו אתה, כאילו מי את ומה את, גברת אסתי, רציתי, אבל תעלי עוד הרבה תמונות לדף שלך, ואני בעברת השם, אם יעשה, ישלים את הכל, וירשום לך בפרטי מי את, מה את. שיהיה לך קצת אינפורמציה. שאולי לראות גם בדף תורת אש, אני שם עושה ביקורי חולים, הולך לבקר חולים. פעם אחת פנתה אליי איזה מישהי, אומרת לי, אני מסתכל עליה בתמונות, אני אומר, בחורה צעירה, אני לא אימנתי שהיא נשואה בכלל, חשבתי בת 16. נמוכה כזאת, עומדת מול בעלה נמוכה, מול החברות שלה כזאת, נמוכה כזאת. אומרת לי, מה עם ילדים? אמרתי מה עם ילדים, אמרתי לה, בעזרת השם, שנה, שנתיים, אני רואה את לך בן זכר. אבל את חייבת בדיקת נזוזות, שיצא לי בזוהר הקדוש עליה, בדיקת נזוזות. לא אמרתי לה איפה אני קורא. אמרתי לה, בדיקת נזוזות, בדיקת נזוזות. אחרי כמה חודשים, פתאום חזרה אליי, אמרתי לה, מה עם בדיקת נזוזות? הלכה לבדוק את הנזוזות, הורידה את המזוזה בחדר שהיא יושנה. לא היה קלף. הכנסה עליה אחרי זה גיסתה. אמרה לי, אתה משהו מיוחד, אתה זה, היא גרה בבית של ההורים שלי, לא האמנו. השתבח שמו, נולד לבן, ואמרתי לה, בעזרת השם עוד בן יהיה לך. כאב חניכיים. זה אני לא יודע, אבל בדרך כלל טוב לשים לחניכיים ויש כאלה שיש להם מוגלות בשפתיים, אני זוכר שהייתי הולך עם זה לתת למי שיש לו מוגלות בשפתיים, לילדים, חלב עיזים, ישר שמים לו לתוך השפתיים, וזה עובר לו תוך יום. אבל החניכיים, אני לא יודע מה יש. אני שכואב לי החניכיים, אני לוקח טיפה, ככה ברבע, ככה טיפה בכוס ערק, אני כאילו שם בפה, מערבה ומשאיר כמה רגעים, וזהו. זה טוב לי לחניכיים, לכאבי שיניים, למה שצריך. רציתי להביא את הספר הרפואות של המורי, אבל בסוף הצטערתי שלא קניתי, ראיתי בתל אביב את אותו ספר, והצטערתי שלא קניתי. אבל אני אביא אותו. התחלתי לכתוב בדף תורת אש,
רפואות. למשל, מי שיש לו כאבי גרון ומרגיש לא טוב, אז לקחת דבש, לקחת חלב רתוח, כפית דבש ולקטט שני שיני שום, לשים, לא מרגישים את השום. לשתות 3 פעמים ביום והגרון תענוג, עוזר, לי זה עוזר. אני למשל מקבל שפעת. אם אני מקבל שפעת, אני הולך, קונה לי גת, לא אס גת. אם זה עבר לי, זה הייתה שפעת קלה. אם זה לא עבר לי, אני יודע שהיא חזקה, אני הולך לרופא וכבר עושה את כל הטיפולים שצריך. סבא שלי, החורג זכרונו לברכה, היה כל פעם אומר לי, כל פעם שיש לך נזלת, אתה יכול לקחת טיפה של לימון, לשים בכל נחר, או לקחת מי מלח, לשים בכל נחר. אם כואב לך הגרון, גם כן, לקחת מי מלח ולגרגר. גם עשיתי את זה כמה פעמים. זה מצוין. איזה עוד אני... יש גם בדף תורת אש, על הצרפד. מהצרפד אני עושה חליטה, ועכשיו העונה, אני עושה חליטה, זה טוב לנקות את הגוף מכל השאריות. אם יש לי מישהו בצקות ברגליים סוכר, מנקה את הבצקות מהרגליים. אם מישהו מעשן, מנקה לו את הגוף מניקוטין. זה כל לילה לשתות בערך חצי כוס, אפילו כוס, וללכת לישון, זה מנקה את הגוף מכל השאריות שיש. עלי זית, זה טוב לסוכר. נתתי את זה לאנשים, וירחו אותי. פגשתי בן אדם שאני מכיר אותו שנים, הוא אומר לי, תקשיב, אני בגיל 60 רצו לקטוע לי את האצבעות ברגליים. אמרתי לו, אדוני, מתחילים לקטוע את האצבעות ברגליים, עוברים לכף הרגל ועוברים לכל הרגל, והבן אדם בסוף נפטר והולך. כי זה נמק, נמק זה נכנס לבפנים, לתוך הגוף, זה עולה, אי אפשר לעצור את זה. הוא אומר לי, נכון, במיוחד אלה שחולי סוכר. אמרתי לו, נכון, אלה שלא חולים סוכר, עובר, אבל אלה שחולים, בגלל הסוכר, הפצעים לא מתרפים. אומר, יפה, אז מה עשיתי? אז אמרתי לו, יש תרופה של עלי זית. אומר, נכון, עשיתי עלי זית, ולא נתתי לרופאים לקטוע לי את הרגל, את הציפורניים, את האצבעות ברגליים, ועשיתי לי חליטה מעלי זית, חליטה מעלי זית, שתיתי חליטה מהצרפת, והייתי אוכל אותם בסלט את הצרפת. הוא אומר לי, אתה יודע מן כמה אני היום? שאתה רואה אותי הולך על הרגליים, בן 80. קראו לו ערב מצילה, אתה לא יודע אם היום הוא עוד חי, מת, לא יודע מה קרה, אז היה בן 80. אבל למה ערב מצילה תור? כי היה מצילה תור, כולם הכירו אותו בתור מצילה תור. היה בן אדם כזה טענו, מדבר עם כולם, צוחק עם כולם. מחלות שלנו זה דברים מסוכנים מאוד. צריך לזהר. כמה הודעות, כמה זה. שלושים וחמש דקות הלכנו. איזה יופי. שהיינו וגימנו והגיענו לזמן הזה. שהיינו וגימנו והגיענו לזמן הזה. אני חייב לעלות סרטון על הקורונה. כולם מילאו קורות את הקורונה ומראים קורונה. אני חייב לשבת על זה ולבדוק. כי צירופים זה לא בעיה לעשות, אבל צריך לבדוק כזה בפירושים על מה זה מתכוון, זה לא דבר פשוט. אני אראה, אבל נתנאל אורכוין הענק הילה על קורונה, הסביר כמו שצריך, ממש אני מבסוט ממנו. בואו נראה מה אפשר לעשות. בספר זוהר על התהילים, רשום שמה,
שזוהר על התהילים זה עם פירוש אדרת קודש, לשון הקודש במקום קדוש, ושם הוא אומר תקום קודם כל מלכות יוסף, תשלוט פה בארץ, אחר כך היא תעלם, תקום מלכות דוד, ואז כבר דוד המלך ישלוט בירושלים, יחזור למקומו עד סוף העולם. סוף העולם, אומרים חכמים, הזוהר הקדוש, נדמה לי אם אני לא טועה, כל 700 מיליון שנה הקדוש ברוך הוא מחריב את העולם ובונה אותו מחדש. עוד פעם ישראל ועוד פעם ועוד פעם, הכל מחדש כמו שהיה. אז ככה אומר הזוהר הקדוש, המור יראה לנו. אז כל אלה שאומרים המשיח בפתח, שיגידו, אין שום בעיה. זה טוב לי להגיד המשיח בפתח, זה טוב להתפלל אליו, זה טוב לקדם אותו. אבל לפי מה שאומרים חכמנו, יש לנו עוד זמן, ואני אומר גם אני, וגם אחרים רבים ועוד דורות אחרינו, לא נהיה בזמן המשיח. וזה טוב שלא נהיה. שלא אחד מחלילה נקבל שרע עלינו, וואי וואי וואי, זה מפחיד. אדם יגיע עד הברכיים, אומר הזוהר הקדוש. אתם יודעים מה זה, המור יראה לנו מזה. לראות רק את הגופרית והאש יורדת מהשומיים, אוי ואבוי לנו. אני אעלה גם דבר תורה על זה ששפרתי את הרגל, ואני אסבר לכם, עכשיו אין לי, יש לי פה את ראשית חוכמה, אבל אתה לחפש את זה, ואז אני אעלה דבר תורה בעזרת השם, או פה, או בספר, או במדף תורת אש. בלי נדר, נראה מה. טוב, דיברנו כמה מילים, בואו איזה... מה השעה עכשיו? 0.41. זה השעה שבדרך כלל מתקשרים אליי, מדברים איתי שעות, מתייחסים, אומרים מה שיש להגיד. תמיד שואלים אותי במה אתה בוחר, אני אמרתי לו שכל אחד ילך עם האמת שלו, אני האמת שלי זה בן גביר. כולם אומרים נתניהו, הרבה אומרים נתניהו, תלכו, תבחרו מה שאתם עושים, אבל מה? תמיד לדעת שחייב שיהיה בינינו אהבת אמת ואהבת חינם. אמר מורנו הגאון מלובביץ' זיה, עצם העובדה שמדברים על החזרת שטחים זה כבר מלחמת אחים. אסור לדבר על זה, אסור לחשוב לתת שטחים. לפני שנים רבות, עוד לא היה פייסבוק, היה מור אחד, לא יודע מי הוא, אני מחפש את החוברת, הוא כתב בחוברת מה קרה לראשי מדינה שנתנו שטחים מישראל, מהארץ. אחר כך ראינו מה קרה לשרון, השם ירחם, זכרונו לברכה, שנתן את גוש קטיף. אסור לתת שום מילימטר מהארץ, אסור. אומרים חכמים, ירושלים עתידה שהיא תגיע עד שערי דמשק, אתם יודעים מה זה? היא תתפשט על כל הארץ. כל הערים שאנחנו בונים עכשיו, מסביר לנו מורי זמיר כהן, תראו את זה, אני עשיתי חלק קטן, ובדף תורת אש, סרטון קטן שלו, הוא אומר, כל הערים שבונים עכשיו, זה בשביל ירושלים לעתיד לבוא. הם התחברו בסוף עם ירושלים, ואז, זו תהיה עיר בתוך ירושלים. ואז ירושלים תהיה על כל הארץ. וגם יש חכמים שאומרים שירושלים עתידה להיות בירתה של כל העולם. גם כתוב. אמר הקדוש ברוך הוא, בסידור אנחנו קוראים, זה מהנביאים. מה שכתוב בסידור,
בטייבה, אני זוכר פחות או יותר איפה זה. סדר התיקון הנה, מצאתי ויבואותים אומר הקדוש ברוך הוא ויבואותים אל הר קודשי ושמחתים בבית תפילתי עולתם ודבכם לרצון על מדבכי כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים כי בסופו של דבר כל העמים יבואו כמו שאומר נתנאל אור כהן תראו בדף תורת אש אני קיצרתי מצפון תפתח הרעה מה זה מצפון תפתח הרעה? זה לא מצפון מקריית שמונה, מדרום קוריאה. צפון קוריאה התחילה מלחמה הגדולה ואז כולם יבואו להילחם על ירושלים. והוא אומר, כי ביתי, בית תפילה יקרא לכל העמים, כולם יבואו להתפלל שם. אבל היא תהיה שלנו, של היהודים. וכולם גם יפחדו, כתוב בנביאים, חרבות יקעתתו זה... מי שירצה לעשות רע, אז החוד שלו יהיה כמו עיגול כזה, ואז הוא לא יכול לתקור, הוא לא יכול לעשות רע. ומהפחד, זהו, יהיה פחד על כל העולם, והם יבואו יתפללו לקדוש ברוך הוא בירושלים, זהו, עד כאן, זה מה שיהיה. מעזרת השם במהרה בימינו חייבים דחוף לשנות את הגזרה הזאת שיש עלינו, בעזרת השם, אני אתפלל שבן גביר יעלה, יעצור את מה שהוא הביא אלינו נתניהו, את הנושא המאה, כי הוא מחלק את הארץ. אפילו הבן של נתניהו אומר, תראו ערוץ 20, אנחנו חוזרים לפיגועים בכפר סבא, בשרון, בכל הארץ, של התפוצצויות מחבלים, התפוצצויות אוטובוסים, מקווה שהקדוש ברוך הוא ישנה את הגזרה הזאת ויהיה לנו טוב. מי שצריך ביקור חולים ובדיקת מזוזות, בעזרת השם אני אעברי מהרגל, אני שברתי אותה. אני אעברי, אני חוזר לזה. אמרתי למי שביקש ממני, בינתיים אני לא יכול מה לעשות. אז מי שצריך נקד מזוזות, אתה יודע, הכל לשם שמיים, לא כסף, לא שום דבר, לשם שמיים. בעזרת השם, יבריא, יחזור לזה, הקדוש ברוך הוא, שלחת לי את מורנו, הקדוש קניבסקי, בחלום לפני הרבה שנים, הוא קרא לי, הלכתי אליו, הוא אמר לי מה שאמר, בעזרת השם, יבריא אותי גם הקדוש ברוך הוא והצדיקים שבאים אליי, ונחזור לעבודתי, בעזרת השם. כולכם ברוכים להשם אלוהיכם, תבורכו אמן סלע, אוהב אתכם אהבת אמת ואהבת חינם.
כן, גם טוב. נכון, גם טוב. זה רק מרגיע, אבל זמני. תלך לרופא הכי טוב. אתה יכול לעשות טיפה ערק. אמרתי ערק, ולערבב בפה, ולשאר את זה כמה דקות, זה טוב מאוד. אבל זה רק מרגיע, זה לא... זה. יאללה. שנזכה בעזרת השם, יראתנו פניך, אדוני אלינו ועל אהבתנו, שתבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חיכנו בתורתך, ואם עושה רצונך, אמן סלע. ורפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, ושבעזרת השם, אנחנו נראה בכל מחיר את החיילים חוזרים הביתה. גולדרין, וכל מי שנמצא שם בעזרת השם. כולכם ברוכים להשם אלוהיכם, עם הנבחר, עם סגולה.